מהם הדברים שאתם צריכים לעשות על מנת לעבור בהצלחה רעיון עבודה, לתפקיד איש בדיקות מתחיל ג'וניור, לתפקיד הראשון שלנו. נתחיל בשאלה, מה זה למעשה רעיון עבודה? הרבה אנשים נלחצים מעצם הסיטואציה של רעיון עבודה, אז בואו נעשה סדר ונבהיר כמה נקודות חשובות. הדבר הראשון, רעיון עבודה הוא למעשה שיחה מקצועית עם המנהל העתידי שלך. מה שאנחנו צריכים להבין, שזה שיחה שבה נבדקת התאמה שלנו לתפקיד המוצע, לתפקיד עליו אנחנו מתמודדים. כמו שאנחנו רוצים להתאים את עצמנו לתפקיד, גם הבוס רוצה לגייס מישהו מתאים. גם הוא מאוד רוצה להצליח ולגייס מישהו מתאים. ולכן יש לנו גם אינטרס משותף לשני הצדדים. מה הדברים שאני צריך לעשות כדי להצליח באותה סיטואציה, באותו רעיון עבודה? הדבר הראשון, הפגנת ביטחון עצמי. לנסות לדבר בצורה בטוחה על עצמי, לנסות להבין את הטעויות שלי מרעיונות קודמים שפחות הצליחו, להפיק לקחים, לדבר בצורה כנה, בצורה ישירה, לכתוב מושגים ששאלו אותי ברעיון עבודה על מנת שאני אדע במה להתמקד לרעיון הבא, ולהתלבש בצורה מכבדת ומכובדת, כך שאני אפגין את הרצינות ואת האמביציה שלי להתקבל לתפקיד. הרושם הראשוני חייב להיות בטוח, רגוע, מסודר, לבוש היטב, כאמור. הטיפ השני שאני רוצה לתת לכם הוא לעשות שיעורי בית, כמו שאמרתי. כלומר, לחזור על המושגים שהזכרנו במצגות הקודמות, לחזור על מושגים ששאלו אותנו בכל מיני מפגשים מקצועיים או ברעיונות עבודה קודמים ולא היינו בטוחים, לחזור על זה, לקרוא באינטרנט, לשנן, לנסות להבין איך אני יכול להעביר רושם של בן אדם שמבין את התחום ומבין את המקצוע. הדבר השני שאנחנו צריכים לעשות הוא ללמוד לפחות שניים או שלושה פרטים על החברה שבה אנחנו מתראיינים. כלומר, האיש שמראיין אותי שייך לאיזושהי חברה, לדוגמה מטריקס, או בנק פועלים, אז אני רוצה ללמוד באיזה תעשייה החברה הזאת עובדת, האם זה התעשייה הבנקאית, הפיננסית, האם זה תחום של פרויקטים של מטריק, כדאי להכיר את המוצרים של החברה שאליה אנחנו מתראיינים, לפחות להבין כמה דברים על הטכנולוגיה שבה היא עובדת, מה היא מנסה לתת איזה ערך ללקוחות שלה. אני רוצה להתייחס לשאלה שחוזרת על עצמה ברעיונות עבודה, זו השאלה, ספר לי על עצמך, בדרך כלל זו שאלה פותחת בתחילת הרעיון, זו שאלה שהיא חשובה מאוד והיא צומת דרכים ברעיון ויכולה הרבה פעמים לקבוע אם נצליח או נחשל. פה המקום להדגיש את האיכויות הרכות שלנו, את המיומנויות הרכות שלנו ואת המוטיבציה הגבוהה שלנו. אני אנסה להתייחס למשרה הספציפית שאליה אני מתראיין. לדוגמה, אני רוצה להפוך מהר מאוד לנכס ולמישהו שמועיל לצוות ולחברה. אני בן אדם שיכול ללמוד בכוחות עצמי בצורה אינטנסיבית ומהירה. בשבילי העבודה היא יעד ומטרה בחיים. ואני מאוד רוצה להצליח בתפקיד הבא שלי. המדד שלנו לדעת אם ענינו בצורה טובה היא שיש כמה שפחות שאלות המשך. כלומר, אם אני עולה בצורה עמומה או לא בטוחה מספיק, הרבה פעמים יהיו שאלות המשך, כמו למה אתה חושב שאתה תוכל למלא את התפקיד בצורה טובה? הרי אין לך בכלל ניסיון. אבל אם אני אענה בצורה כזאת שאני אגיד, יש לי יכולת למידה רחבה מאוד, יכולת התמדה רחבה מאוד, הצלחתי בתפקידים קודמים שעשיתי, אפילו אם זה בשירות הצבאי או שירות האזרחי, או בתפקידי התנדבות קודמים, או כל דבר אחר, זה ייתן מענה גם לתחום האפור הזה. להשתדל, לפני שאנחנו מגיעים לרעיון עבודה, לתרגל את השאלה הזאת, לעשות סימולציה, או בעצמי, מול הראי, או בעזרת שותף, פרטנר, או בת זוג, או בן זוג. כלומר, לעשות תרגול, איך אני עונה בצורה הכי אסרטיבית, והכי ברורה, והכי ישירה, והכי כנה על השאלה הזאת. יש להתחיל בשם הפרטי, אחר כך את ההכשרה שיש לי, את היכולות וניסיון, כמה שיותר לתת דגש על מיומנויות, ואם אין ניסיון אז לתת דגש על מיומנויות רכות, כמו ידע באנגלית, יכולת למידה, עצמאות, השקעה, מוטיבציה גבוהה, התנדבות. אז הנה דוגמה לאיך אנחנו נענה לשאלה, ספר לי על עצמך. אז שמי מוטי כהן, לדוגמה. אני עובד בתחום הטכנולוגי, או לומד את התחום, או